תגיד פרוספר, למה פיצצת את ישיבת הפרלמנט מהבוקר? מה יש לך נגד ביבי המלך? מה הוא הבטיח ולא קיים? יאללה, אתה וביבי המלך, הבטיח, אבטיח. מה, אתה כבר הספקת לשכוח את כל ההבטחות שלו? בבחירות 2020 הבטיח ריבונות בבקעת הירדן? הבטיח, אבטיח, הבטיח להסדיר את ההתיישבות הצעירה ביהודה ושומרון. אני נחנק, הבטיח, אבטיח. תשמע טוב, הבטיח לפנות את ח'אן אל-אחמר. נו, הבטיח, בטיח. וואי, כל זה הבטיח ולא קיים? אני מת בצחוק. הבטיח שניר ברקת יהיה שר האוצר. הבטיח? לא, אבטיח. אני נחנק מצחוק. הבטיח לסגור את תאגיד השידור? נו, הבטיח וקיים? בחלומות שלך. מיאו, אני בוכה מצחוק. הבטיח להתקין מגנומטרים בכניסה להר הבית. מיאו, הבטיח? בטיח. ברח מזה כמו שפן. אללה איסטר, אני רועד מצחוק. הבטיח לקצץ את הכספים לרשות הפלסטינאית. נו, אז הבטיח? אבטיח. אימא'לה, אני מרגיש לא טוב. יש עוד הבטחות שלא קיים? סבלנות, יא זלן דינאיה, סבלנות. הבטיח להקפיא את המשכנתאות, הבטיח? אבטיח. הבטיח לטפל ביוקר המחיה, הבטיח, אבטיח. תחזיק אותי חזק לפני שאני נופל צצקה. הבטיח להוריד את מחירי החשמל, דלק, מים וארנונה, הבטיח, אבטיח. הבטיח להוריד את המע"מ מ-17 ל-12. אני על הרצפה צצקה. הבטיח, אבטיח. אלוהים ישמור, הראש שלי מסתובב כמו קרוסלה. הבטיח להוריד מחירי הירקות והפירות. הבטיח, בטיח. הבטיח להקים קבינט דיור בתוך השבוע. חלפו שנים ואפילו מלונה של כלב עולה כאן כמו דירה בחול. הבטיח? נו, אז אבטיח. פרוספר, תעשה לי טובה, נו, תפסיק, אני לא מרגיש טוב. עשית לי שחור בעיניים, הדופק שלי עלה לשמיים, והלחץ דם שלי תכף מפוצץ אותי. אז מה עושים, פרוספר? אנחנו חברי מרכז ליכוד, אז מה עושים בבחירות המתקרבות? מה עושים? מה זאת אומרת מה עושים? תפסיק לבכות. אנחנו מצביעים רק ביבי המלך. אין כמו ביבי המלך. תזכור צצקה, בחרת ביבי, קיבלת אבטיח. אתה צודק פרוספר. רק ביבי בטיח. סליחה. רק ביבי המלך. אין כמו ביבי הבטיח. תגיד פרוספר, מה זה זלנה דינאיה? נקראו לי המכנסיים מרוב צחוק. זלנה דינאיה זה אבטיח ירוק.